שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה לגבי עניין של חוסר ודאות בחיים. האדם, השאלה שנשאלתי בעצם מה לעשות עם חוסר ודאות. בן אדם מרגיש שבחיים שלו אין לו ודאות בשום דבר, והחיים שלו קשים ומרים. והשאלה בעצם זה מה לעשות. אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שכל הקשיים הרגשיים שיש לאדם בחיים, זה תמיד נובע מחוסר ודאות. ואפילו ברמה הפיזית, כל הקשיים שיש לאדם ברמה הפיזית, זה תמיד נובע מחוסר ודאות. ונסביר. אם הייתה לאדם ודאות לגבי דבר כלשהו, שהוא לא יכול לעשות אותו, באותו רגע הייתה נפתרת הבעיה. אם האדם היה בטוח, ב-100%, שהוא לא יכול לפתור איזה בעיה, שהוא לא יכול לשנות את המציאות, לא הייתה לו בעיה. למה? כי הבעיה היא אף פעם לא בגלל המציאות. הבעיה היא תמיד בגלל האדם. זאת אומרת, יש מציאות, האדם רוצה לשנות את המציאות, ואז מתחילה הבעיה. אבל הבעיה היא אף פעם לא בגלל המציאות. יכול להיות מציאות כזאת, יכול להיות מציאות כזאת. זה לא יותר מאשר תמונה. השאלה, האם אתה רוצה לשנות את התמונה הזאת? כן או לא. והבעיה מתחילה כשאדם רוצה לשנות את המציאות. ואם הייתה לאדם ודאות מוחלטת, מוחלטת זה מוחלטת, שאין אפשרות בשום פנים ואופן לשנות את הדבר הזה, אפילו לא ברמה התיאורטית, לא הייתה לאדם בעיה, כי ממילא הוא לא היה רוצה לשנות, וממילא אין שום בעיה, הרצון לשנות נעלם, ואז ממילא נפטרה בעיה. ולהפך, אם היה לאדם בטוח שהוא יכול לשנות איזה דבר, הוא היה משנה אותו, גם כן לא היה לו שום בעיה. זאת אומרת, תמיד הצרה של האדם נובעת מהספק, שהוא לא יודע האם אני יכול לשנות את הדבר הזה, כן או לא. כי הבעיה היא כשהאדם רוצה לשנות, ולא יכול לשנות. ואז נוצרת בעיה, אני רוצה לשנות את המציאות ואני לא מצליח, אז נוצרת הבעיה, כי אם אני רוצה ואני יכול, אין בעיה. אם אני לא יכול, אז ממילא אני לא רוצה, אבל אם אני לא יודע אם אני יכול או לא יכול, אז אני רוצה. ואז האדם סובל, ובעצם מה שזה אומר, שהסבל של, כל הסבל בחיים של האדם בכל תחום ותחום, זה תמיד נובע בגלל התנגדות של הרצון, וזה תמיד נובע בגלל חוסר ודאות. שהאדם אין לו ודאות, האם אני יכול לשנות את המציאות או לא יכול לשנות את המציאות? מה בשליטתי? אני בוחר את הדבר הזה או לא בוחר את הדבר הזה? האם אני יוצר את המציאות שלי? האם אני גורם לכך שיקרה ככה וככה, או שמישהו אחר גורם? מה האמת? בן אדם לא יודע. ועכשיו בעצם ניתן פרספקטיבה מעניינת. החיים מעניינים רק כאשר יש חוסר ודאות. אם בן אדם, נגיד, משחק משחק, והיה לו בוודאות מה יקרה במשחק, המשחק לא היה מעניין. הריגוש בחיים מגיע רק כאשר יש חוסר ודאות. אחר כך נסביר איך לפתור את הקונפליקט של הוודאות וחוסר הוודאות. אמרנו שהחיים של האדם מעניינים כאשר יש לו חוסר ודאות. בן אדם, לדוגמה, הולך ללונה פארק, הוא נהנה לעלות על כל מיני מתקני משחקים רק כי אין לו ודאות איך הוא ירגיש על המשחק. אם האדם היה יודע בוודאות בדיוק ברמה הכי קטנה לפרטי פרטים עד הפרט האחרון מה בדיוק יקרה, זה כבר לא מעניין, אני כבר יודע בדיוק מה יקרה, זה קרה לי בזה התחדשות. בן אדם רוצה התחדשות, בן אדם רוצה להרגיש שהוא דבר חדש, לא כמו מת שהוא מת, הוא אומר אני רוצה כל מיני התחדשות, רוצה להתחדש. עכשיו אם הדבר ברור לאדם, בן אדם לא, זה לא מעניין אותו, בן אדם לא קורא ספר שהוא כבר קרא אותו, אלא אם כן הוא חושב שהספר הזה יכול לחדש לו משהו. הבן אדם תמיד מחפש בחיים שלו דברים חדשים, וכדי להתחדש חייב שתהיה חוסר ודאות, כי אם יש ודאות על הכל, אז זה כבר לא מעניין. אם האדם היה בטוח מראש מה יקרה כל השבוע, אז שבוע זה כבר לא מעניין. מה שמעניין זה כשיש ספקות, שאתה לא יודע מה יהיה, זה יהיה ככה או יהיה ככה, אז אתה במתח, יהיה ככה או יהיה ככה, ואז פעם אתה מרגיש לא, פעם אתה מרגיש רע, פעם קורה ככה, פעם קורה ככה, זה כל הכיף של החיים, שאתה פעם ככה ופעם ככה. ומי שיתבונן היטב לעומק על הדבר הזה, יראה שבאמת הריגושים בחיים אפשריים רק כאשר יש לאדם חוסר ודאות בחיים. כי אם היה לך ודאות בהכל, אם מראש אתה יודע כבר אם תצליח או לא, אם מראש אתה יודע מה יקרה, אם מראש אתה יודע ברמה הכי פרטית, הכי לפרטי פרטים, בכל העניין, אתה יודע מה יקרה, כבר זה לא מרגש, זה כבר לא מעניין. ובעצם יש פה עכשיו שאלה רצינית, אז מה אנחנו עושים? כי מצד אחד, כל הדינמיקה הרגשית של החיים, שפעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, כל הדברים האלה, הם אפשריים, רק כאשר יש לך חוסר ודאות. אבל מצד שני, החוסר ודאות הורגת את הבן אדם. אדם אומר, רגע, אבל אני בחוסר ודאות, מה יהיה, מה יקרה, אני לא רוצה את החוסר ודאות הזאת. עד כדי כך שלפעמים בן אדם אומר, אני מוכן לוותר על כל הריגושים של החיים, רק תיקח ממני את החוסר ודאות. אני מוכן לא ליהנות יותר בחיים. לא רוצה יותר את הריגושים, לא רוצה את הדינמיקה של החיים, רק תיתן לי פטור מהחוסר ודאות הזה. והשאלה היא זה מה עושים, מה השלמות? והשלמות כמו תמיד זה לחבר את ההפכים. שבן אדם גם יהיה לו ודאות מוחלטת,
וגם שיהיה לו חוסר ודאות כדי שהחיים יעניינו. ואיך עושים כזה דבר? על ידי המילה אמת. מה זאת אומרת אמת? הרעיון הוא פשוט, בן אדם יש שני רבדים, יש רובד מסוים שבו צריך שיהיה לך חוסר ודאות, ויש רובד מסוים שבו צריך שיהיה לך ודאות. מי שיחפש את האמת בחיים עד הסוף, יגיע לוודאות מוחלטת שהחיים טובים. יגיע לוודאות אבל את האמת עד הסוף. מה זאת אומרת לדוגמה לחפש את האמת עד הסוף? פשוט תשאל את עצמך מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה המציאות היא ככה ולא אחרת. מה הסיבה שזה טוב וזה רע? אם בן אדם יחפש את האמת הפנימית וישאל את עצמו רגע מי אמר שזה רע, מי אמר שזה טוב, למה את זה אני רוצה, למה את זה אני לא רוצה, בן אדם יגיע לוודאות מוחלטת שהכל טוב, באותו מידה. אחרי שהגעת לוודאות מוחלטת שהכל טוב באותו מידה, עכשיו אתה יכול ליהנות מחוסר הוודאות בחיים. כי ברובד הפנימי ביותר, כמו בהרבה פעמים הסברנו, ברובד הפנימי ביותר יש אחדות, ברבדים החיצוניים יש נפרדות, כל הדברים בעולם נפרדים זה מזה. מה זאת אומרת? יש ישות אחת, יש ישות אחרת, יש ישות אחרת, יש ישות אחרת, כל דבר שונה מהשני, אבל אף על פי כן במהות כולם אותו דבר, כולם עשויים מאותו חומר, כולם מתהווים מאותו דבר. זאת אומרת שבפנימיות זה אחד ובחיצוניות זה שתיים. הרעיון הוא שהאחדות צריכה להיות בפנימיות. בן אדם בתוך תוכו, בפנימיות שלו, צריך להיות ודאי ב-100% שהכל אחד, ודאי ב-100% שהכל טוב, ודאי ב-100% שזה לא משנה שום דבר, ואז ממילא אתה חווה תמיד טוב. עכשיו, אחרי שהבנת שהכל טוב, עכשיו אתה יכול להתחיל ליהנות מהחיים מזה שאתה לא יודע מה יהיה, יהיה ככה או יהיה ככה, יהיה ככה או יהיה ככה. היופי של החיים זה החוסר ודאות. אם הכל היה ודאי בחיים, זה כבר לא מעניין. היופי של החיים זה החוסר ודאות. הצרה היא כשיש לך רק חוסר ודאות, כי אם זה רק חוסר ודאות זה קטסטרופלי. אבל אם האדם בתוך תוכו מחפש את האמת תמיד ושאל את עצמו מה האמת, האם זה באמת גרוע, האם זה באמת פה, האם זה באמת שם, בסופו של דבר בן אדם מתחיל להתייחס לחיים כמו שמתייחסים למשחק. ודאי לי ב-100% שזה משחק, ועכשיו אני נהנה מכך שאני לא יודע מה יקרה במשחק. כי אם בן אדם יודע מה יקרה במשחק מראש, זה כבר לא מעניין. אתה נהנה כי אתה לא יודע מה יקרה במשחק, אבל אתה בוודאות יודע שזה משחק. זה הרעיון. הבן אדם לא בטוח בעצמו אם הוא יכול לעשות את זה או לא יכול לעשות את זה, וטוב שכך, כי אם הייתי בטוח שאני יכול לעשות את זה, זה כבר לא היה מעניין, לא הייתי, זה לא היה מאתגר אותי. אבל אני בטוח ב-100% שזה לא משנה. אני בטוח ב-100% ששתי אפשרויות עובדות באותו מידה. זה הרעיון. בן אדם צריך גם להיות בוודאות וגם בחוסר ודאות. אתה צריך להיות בוודאות מוחלטת, טוטלית, שאין אפשרות לערער עליה. שהכל אחד, ואחר כך תתחיל ליהנות מהחיים, מהחוסר ודאות שיש בחיים. תהנה מזה. ממלא. ואיך להגיע לוודאות הזאת? שהכל טוב? מאוד פשוט. תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה. מי החליט שאני צריך לרצות את זה ולא את זה? למה אני רוצה ככה ולא רוצה ככה? למה חשוב לי שיקרה ככה ולא יקרה ככה? מה הסיבה? ולמה אני בכלל רוצה להרגיש טוב? ולמה אני רוצה, ולמה אני מחליט שזה טוב וזה רע? למה? אולי נגיד שזה רע וזה טוב. מי החליט? בן אדם שעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לשורש של הרצון שלו, לשורש של המציאות, ויגלה שהכל אחד. ואחרי שתהיה בוודאות מוחלטת שהכל טוב באותו מידה, עכשיו אתה יכול להתחיל ליהנות מחוסר, ליהנות מחוסר הוודאות שבחיים. וזה תמיד, כמו תמיד, הנושא של חיפוש האמת, שבן אדם מחבר את ההפכים, ואז הוא נהנה משני הדברים בו זמנית. כי אחד מאזן את השני. החוסר ודאות הוא מעניין, אבל הוא מתאזן על ידי הוודאות. והוודאות היא מאזנת, יש לה גם את היתרונות שלה וגם את החסרונות שלה, ואז החוסר ודאות משלימה את הוודאות, ושניהם ביחד. ושתהיה לכולם המשך של יום ודאי וחוסר ודאי בו זמנית כישות אחת, ויום טוב. תודה.